שיעור של הרב ראי, צבא והלכה, 22/5/2012 למניינם, ב' סיוון תשע"ב, שיעור על פיקוח נפש ושבועות. ביום מיוחד וגדול, ראש חודש סיוון, זה היום שבו עם ישראל הגיעו למדבר סיני, לפי חלק מהשיטות, היום שבו ככה מתחיל כל ההכנה למתן תורה, שאנחנו הולכים להיפגש עוד כמה ימים במעמד המיוחד הזה, שאנחנו הולכים לקבל תורה ולקבל את התורה המיוחדת שלנו, באמת... לפני 5 דקות אמרו לי במשרד שעד עכשיו נרשמו איזה 20 אנשים, פתאום היום נרשמו 50 אנשים לזה, כל האחראי למיניהם, זה כבר הולך וגדל. 50? כן, נרשמו. אתמול היה 20, היום יש 70. אחרי מה? בוגרים, לא? בוגרים שבאים לפה לחג, זה באמת חג מיוחד. בסדר, ועוד 70 משנה אלף הולכים, זה סבבה. לא, עוד 70 אלף נשארים. כולנו פה, מה קרה לכם? מקבלים תורה, מקבלים תורה, במקום שבו למד, לומדים תורה. אם כולם פה היו אמיתיים, היו צוחקים עכשיו. איפה יש לך לקבל תורה? מה, לקבל אוכל מאמא? אני נשאר פה, אני אין לי בית בכלל. נו, אין מים לשלב. אה, יש פה זה, יש פה עוגות גבינה. יש עוגות גבינה, יש... קודם כל, המלך הוא למכינה, אבל אין במכינה מה. טוב, בקיצור, חברים, באמת... באמת, זכות גדולה לקבל כאן תורה, במקום שבו אנחנו גדלים, גדלים בתורה. אה, מלחמות מים גם. שנאמר, הוי כל צמא לכו למים, ואין מים. זה דבר שאנחנו הולכים השבוע לעבור, אני חושב שזה זכות גדולה, כל מי שיכול להיות טוב, כל מי שיכול להיכנס לזה, זה רק רווח נקי. נלמד פה ונגדל פה ונשתדל לקבל את התורה. עכשיו השנה יש לנו, אני אמשיך את השיעור של הפעם הקודמת, מה שהתחלנו בפעם הקודמת, אני רק רוצה לגעת בכמה דברים מאוד מאוד חשובים שככה צריך השנה להקפיד עליהם מבחינה הלכתית. השנה אנחנו נמצאים במצב מאוד מאוד מיוחד, אנחנו מתחילים עם שבת, ואחרי השבת יש לנו חג, משהו שבדרך כלל לא קורה, בדרך כלל... הרבה פעמים זה קורה הפוך, כשזה קורה הפוך זה הרבה יותר פשוט. בדיוק, כי איזה קדושה יותר גדולה? קדושה של שבת, נכון? אתם יודעים שקדושה של שבת היא הקדושה הכי גדולה מכל הקדושות שיש. יותר מיום כיפור. מה ההוכחה ההלכתית לזה? יש שם עוד סקילה וקראת. אבל זה שבת שבת שבתון? מה? זה נקרא שבת שבתון, אבל בכל זאת, קדושת שבת יותר גדולה מקדושת יום הכיפורים, וזה גם מתבטא בעליות לתורה, שביום כיפור יש 6 עליות, ובשבת יש 7, וביום טוב יש 5. ככל שהקדושה יותר גדולה, ככה יש יותר עליות לתורה. יש לאור יותר עבודה כשיש קדושה יותר גדולה, אז אפשר לעשות מוסיף וזה, אבל גם מצד האיסור בשבת, בשבת יש איסור סקילה. אם אדם עושה מלאכה בשבת הוא חייב סקילה. ראש חודש יותר מיום רגיל, ראש חודש יש 4 עליות, לכן זה יותר מיום רגיל, ודאי, הקדושה שלו יותר גדולה מיום רגיל. ושבת זה שיא הקדושה שיש בה, יש בה גם 7 עליות, וגם האיסור של מי שעושה מלאכה בשבת זה סקילה, לעומת מי שעושה מלאכה ביום טוב שזה מלכות, וביום כיפור זה איסור קראת, לא סקילה. סקילה, מיטה בידי אדם זה המיטה הכי חמורה שיש, סקילה או שריפה או בסדר, זה המיטה הכי חמורה שיש, אדם נהרג בידי אדם. מה הכי חמור בהם? לכן כשיום טוב סמוך לשבת אין שום בעיה לעשות הכנות מיום טוב לשבת, זה דבר נפלא, ועושים עירוב תבשילין, וככה מה שאתה רוצה, אתה יכול לבשל אפילו, ואתה יכול להכין הרבה דברים ביום טוב לשבת. אבל כששבת לפני יום טוב,
אז זה הרבה יותר מסובך, כי שבת היא בקדושה יותר גדולה, ואסור להכין משבת ליום טוב, אסור להכין משבת ליום חול וליום טוב, לכן אפילו אסור להגיד בשבת אני הולך לישון כדי שיהיה לי כוח ללילה. אתה יכול להגיד אני הולך לישון כי אני עייף, אבל לא להגיד כדי שיהיה לי כוח ללילה, כי אני לא מתכונן בשבת ליום יותר, יום שהוא פחות במעלה משבת. אז זה דבר שהוא הרבה יותר פשוט, אבל הדבר הכי מסובך זה להתחיל לחמם את האוכל. איפה אחרי המטבח שלנו, תביאו להם את זה, זה מאוד חשוב. אסור להתחיל להתעסק עם האוכל, עם חימום האוכל, עם פלטה, עם העברת אש כדי להדליק נרות. אני מקלים, לא? מה? אני מקלים, מה עשה לכם? לא, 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 אבל להעביר אש זה איסור דאורייתא בשבת. בשבת אסור מדאורייתא להעביר אש, ביום טוב, ביום טוב מותר, ולכן צריך לחכות עד... עושים הבדלה, לא? בקודש. עושים הבדלה בין קודש לקודש, כן. אבל עושים את ההבדלה רק אחרי צאת השבת, עושים את ההבדלה בקידוש בדרך כלל. עושים את ההבדלה תוך כדי הקידוש, עושים בקידוש. מה? אז נאכל מאוחר, כן, נאכל מאוחר. מה? עם נר, בסמים. עם נר, בלי בסמים. מה יש קידוש? כי בסמים זה בגלל שנאבד הקדושה, אבל עדיין הקדושה נשארה. אז... יקנה, אז כן. יין, קידוש, נר, הבדלה, זמן. אז חברים, בסדר, לכן אסור עד צאת שבת, אסור בכלל להתכונן, בוודאי שלא מלאכות דאורייתא, גם מלאכות דרבנן, אסור לעשות, מלאכות דרבנן אפשר להקל, מה שדיברנו בשבת, בשיעורים הקודמים, אפשר להקל אחרי צאת הכוכבים, במלאכות דרבנן, אבל מלאכות דאורייתא, אני צריך לחכות לתוספת שבת, עד שאני אעשה מלאכות דאורייתא, ולכן אסור להעביר אש, אסור לשים דברים נוזליים על הפלטה. מה? יהיה נר נשמה, יהיה פה נר נשמה שממנו מעבירים אש, אבל בסדר חברים, צריך להיזהר זה גם לא להכין, אנחנו נצטער בסוף סעודה שלישית להכין את כל השולחנות והכיסאות לעשות עריכה מחודשת, לשים כלים יפים ולשים... משתורן? הכל מותר, אך ורק שיוצאת שבת. כל מה שלא יצא שבת, אסור לי להתכונן ליום טוב, בסדר? ולכן צריך מאוד להקפיד בזה. כן, לערוך את השולחן, זה להכין את החג. אסור לעשות כל מה שעדיין שבת, אסור לעשות את זה. מה? מקודש גבוה לקודש קל, אסור. מיום טוב לשבת מותר, אבל משבת ליום טוב אסור. מה? הנשק יביאו רק במוצ"ש? לא, לא, לא. הנשק תמיד זה פיגוע נפש, זה לא... אסור לשים את הדברים בשבת. האוכל יתחיל להתחמם רק בצאת שבת. רק בצאת שבת יתחיל לחמם את האוכל. יש פה דרשה של הרב אלי, יש תפילה, יש... אפשר, אני לא יודע, אני לא כל כך מכיר פה את המטבח, התנורים פה, אם תנורי חשמל או תנורי... התנורים פה, תנורי חשמל? מה? או תנורי... נראה לי שכן, חשמל. אז אפשר לשים על שעון שבת התנורים שידלקו במוצאי שבת, ואז מחממים על מוצאי שבת, מכניסים את כל הדברים לתנור. יש סתם בהבדלת. מה? קודם כל חלבי, אז בטח... יש מה? סתם. לא. יש נר ויין. לא, נר שאתה מהנר לשבת. לא, זה בסוף. לא, יום טוב ושבת. זה יום טוב ושבת. משבת לשבת הבאה? איך יצא לך הדבר שאתה צריך? לא, נגיד שיש לסתכל עם הטלית, לקבל את השפלית. לקבל את הטלית זה סיפור אחר של איסור קיבוץ בשבת, שגיוץ הוא כמו קיבוץ, ולקפל לפי הכפלים זה בעייתי. אבל מותר לקפל לא לפי הכפלים. בשבת אסור לקפל עם הכפלים. לפי הכפלים יש כאלה שאומרים ש... לא, יש מתירים לפי הכפלים. יש כאלה שמתירים, אבל יש כאלה שאומרים שיש בזה בעיה של... בחג מותר לקפל? לא, זה לא בזה. לא בכללי, לא משנה, בכללי. בחג מותר? לא, בזה אין הבדל בין חג ל... ההבדל היחיד, חברים, ההבדל היחיד בין חג לבין שבת זה אוכל נפש. זה היה מותר לעשות דברים, אז כל מה שהוא לצורך אוכל נפש מותר לברור בשבת, מותר לבשל, מותר לברור ביום טוב, מותר לבשל ביום טוב, מותר אפילו, מותר להכין את כל מה שצריך בשביל האוכל. לפי הבית יוסף, אם אני מקפל עצמי תרית, אני צריך לבשל בשבילי? לפי השולחן ערוך, לכאורה, טוב, אני חושב שהרב עובדיה, אם אני לא טועה, הוא מקל בזה לקפל לפי הכפלים, אני צריך לבדוק את זה. אני חושב שהרב עובדיה מקל בזה, אבל בכל מקרה, לקפל לא לפי הכפלים אין בעיה, כי אתה לא עושה את זה לצורך שבת הבא, אתה עושה את זה לצורך השבת, שיהיה מסודר פה, שיהיה... אותו דבר גם בשטיפת כלים. מה? שטיפת כלים בשבת.
מותר בשבת לשטוף כלים, כי... תורנים, אבל לא ישטפו את זה שבת. לא, אם אתה צריך, אם אתה צריך את זה לצורך השבת. אם אתה לא צריך את זה, זה לא מגלי אסור לשטוף. אבל גם אם אתה צריך רק לחלק מהכלים, אז אתה יכול לשטוף את כל הכלים. אם אתה צריך... אם צריך את זה לחג. אם זה דרך אגב, אסור, אסור הכנה משבת ליום טוב, מה? אז את הכלים לא שופטים? שוב פעם, לא בשביל סדר, אמרתי, אם אתה צריך את הכלים בשבת עצמה, מותר לך לשטוף. אם אתה צריך את הכלים בשביל שבת עצמה, אם אתה צריך את הכלים רק ביום טוב, אז אסור לך לשטוף בשבת, ולכן באמת גם כל השטיפת כלים אפשר במוצאי שבת. גם בשבת אומרים שמצודה שלישית לא לקפל לפני מוצאי שבת. נכון, נכון, גם מצודה שלישית אתה לא מקפל, כי אסור להכין מקודש לחול. ופה בשבת הזאת זה יוצא הרבה יותר מסובך ובעייתי, כי איך שיוצאת שבת אנחנו חייבים להתכונן כבר לחג. בסדר? אז זה סוגיה אחת שחשבתי שראוי לעסוק בה ככה כהכנה לשבועות. עוד דבר שחשוב מאוד ללילה הזה, יש מחלוקת גדולה שהיא לא קשורה לספרדים ואשכנזים, משום מה חילקו אותה לבין ספרדים לבין אשכנזים, אבל היא לא קשורה. מה לעשות בליל חג השבועות? האם לשבת וללמוד תורה או לעשות תיקון? או לעשות תיקון. מה עושים תיקון? מה? האם עושים תיקון או יושבים ולומדים תורה? ונהגו לחלק את זה בין ספרדים לבין אשכנזים, אבל זו חלוקה שהיא לא נכונה. זו חלוקה שהיא לא נכונה. תיקון שאומרים את כל החמישה חומשי תורה וכל ה... לא, שלוש תיקים ראשונים ואחרונים. נהגו להגיד שהספרדים עושים תיקון והאשכנזים לומדים תורה, אבל זו חלוקה שהיא לא נכונה, כי גם האשכנזים לפי החסידים ולפי הגר"א עושים תיקון, וגם הספרדים, הרב עובדיה למשל אומר שמי שחשקה נפשו בתורה ורוצה לשבת ללמוד תורה, גם ספרדי רוצה ללמוד תורה כל הלילה, אז יכול לעסוק בלימוד תורה. ולכן, מה? התיקון לא חייב לקחת כל הלילה, אפשר לעשות קטעים נבחרים בתיקון, רק תורה ומצוות. אם אתה עושה את כל התיקון הוא מתחיל מאחד, קטעים נבחרים, אז זה לא, אם אתה עושה את כל התיקון אתה צריך את כל הלילה בשביל זה, זה המון זמן לקחת כל התיקון, זה כל ההתרה רבה, ההתרה זאת. זה בדרך כלל חלקי, מה פה עושים? פה לא בגלי לומדים. לומדים, יהיה חבורה מי שירצה שישבו ויעשו תיקון, אבל... אבל יש תיבוד יותר כל הלילה? מילג, זה מילג, זה לא הלכה. זה לא הלכה. למה נהגו ללמוד בלילה? מכיוון שעם ישראל באותו לילה נרדם, והיה צריך להעיר אותם למתן תורה, ולכן אנחנו רוצים לתקן את מה שעם ישראל עשו. אז אני שאני אעיר אותי. ואנחנו... אז זהו, אדם שיודע שהוא ירדם בתפילה, הדבר הכי טוב, מי שיודע שבוודאות הוא ירדם בתפילה, שילך לישון בארבע וחצי, ועלות השחר הולך לישון, וקם אחרי זה למניין בשמונה ביישוב, ותפילה פה בחמש, בארבע וחצי. מי ששומע? מי ששומר... לא, למה? שומר עד שש? משלוש עד שש? כן, גם אני, מי ששומר לא יכול להיות פה בתפילה? לא, רבי. כן? עכשיו אני אכנס. אבל הם שומרים גם שישי גם ראשון. אבל אם כולם מרים, אני לא מבין. טוב, חברים, בסדר? אז השאלה הזאת של מה עושים, תיקון או לימוד תורה, זה תלוי במה שנפשו חפצה. אין אדם לומד תורה, אלא מקום שליבו חפץ. אדם שמרגיש שההתעלות שלו בלילה ותבוא על ידי לימוד, על ידי שיעורים, על ידי חברותות, ילמד תורה. אדם שמרגיש שההתעלות שלו באה על ידי תיקון, על ידי זה שהוא מקיף את כל התורה ואת כל המצוות, יעשה תיקון, כל אחד לפי מנהג אבותיו ולפי מה שהוא ככה מרגיש נכון ומתאים לו. רוב האנשים פה בדרך כלל לומדים כל הלילה, שיש פה בשיעורים וחבורות, אבל כמובן שמי שחשקה נפשו בתיקון זה נפלא וטוב, ונהגו בזה כל גדולי המקובלים וכל גדולי החסידים וכל גדולי הספרדים נהגו לעשות תיקון, וגם הגר"א, זה דבר שהחסידות והליטאיות התקבצה, גם הגר"א וגם האחר. לא יהיה תיקון כזה לכמה חבר'ה. נעשה בצד איזה תיקון, כן. בעזרת השם. הלו. טוב, חברים. זה עוד סוגיה אחרונה, ועם זה אני אעצור, בסדר, אני רק רוצה להזכיר כל מיני דברים שקשורים לחג הזה, ככה שניכנס אליו מוכנים גם מבחינה הלכתית. סוגיה אחרונה, ראיתי שהמון חבר'ה הסתבכו בזה ביום ראשון האחרון בכותל. מה עושים בבוקר לגבי ברכות השחר, ברכות התורה, בלגן, אחד דיברנו על זה שיעורים בחורף, אבל נזכיר את זה ממש בשתי מילים. כן, נזכיר את זה בשתי מילים. לפי הספרדים,
בואו נזה הרבה יותר פשוט. לפי הספרדים מברכים את כל ברכות השחר וכל ברכות התורה, גם אם היית ערב כל הלילה, חוץ מברכת על נטילת ידיים. ברכת על נטילת ידיים ואשר יצר אם לא היה בשירותים. היה נשמה, הכל, הכל, הכל. מודה אני, הכל. אתה נותן ידיים בלי ברכה. ספרדים, הכל, הכל, חוץ מעל נטילת ידיים. ונותן בלי ברכה או לא? נותן בלי ברכה. ואם אדם היה בשירותים, אז אומר אשר יצר. לפי הספרדים את כל ברכות השחר, זה לפי הקבלה, פוסקים את זה לפי הקבלה, שלפי הקבלה כל יום אדם מתחדש, ובעצם לא משנה אם הוא ישן בלילה או לא ישן בלילה, כשהוא קם בבוקר הוא מברך את כל הברכות. בסדר? זה מאוד, עבודה מאוד פשוטה לספרדים. אשכנזים, אצלהם זה יותר מסובך. למה? כי לפי אשכנזים, מי שהיה ער כל הלילה לא יכול לברך ברכות התורה. לא יכול לברך ברכות התורה, ולא יכול לברך אלוהי נשמה והמעביר חבלי שינה. ברכות התורה זה לא למי של כל היום? ברכות התורה, לפי הספרדים, זה ל-24 שעות, לא ל-24 שעות, עד עלות השחר של היום הבא. מעלות השחר של היום הבא, כבר מתחיל יום חדש, לפי הספרדים, בין אם ישנת ובין אם לא ישנת. אפשר להגיד ברכות התורה? אפשר כבר להגיד... אשכנזים, אשכנזים חברים, אשכנזים ברכות התורה, מי שהיה כל הלילה לא יכול לברך, ובברכות השחר לא יכול לברך אלוהי נשמה, ולא המעביר חבלי שינה על עיניי. כל שאר ברכות השחר, גם אשכנזי יכול לברך. כי אמרנו שברכות השחר זה ברכות הודעה, שכל יום יש הודעה חדשה על זה שהעולם פוקח עברים והעולם מלביש ערובים והעולם... מה? כמה שמקובל? ולכן, מה עושים בזה? עכשיו, עוד בעיה שיש לאשכנזים שאין אותה לספרדים, זה ברכה על ציצית. אצל הספרדים זה מאוד פשוט, מברכים על טלית גדול ופותרים את הטלית קטן. בסדר? זה לא בעיה. אבל האשכנזים שלא שמים טלית גדול, אז יש להם בעיה עם הברכה על הציצית. אז לאשכנזים יש 3 בעיות. ברכות התורה, יש כל ברכות התורה, ברכות השחר, את אלוהי נשמה והמעביר חבלי שינה, וציצית. מה עושים האשכנזים? הדבר הכי פשוט, זה פשוט, עכשיו לאשכנזים, אבל יש מעלה אחרת, שלפי האשכנזים, אדם כן יכול לברך על נטילת ידיים, אם הוא היה בשירותים, אם היה בשירותים, יכול לברך על נטילת ידיים ואשר יצר. לפי אשכנזים, לפי הספרדים, לא. ולכן מה אשר עושה? אם הוא בשירותים, לא? אשר יצר, לא על נטילת ידיים. על נטילת ידיים, לפי הספרדים לא מברכים. תמיד אחרי... אני צוחק. אשר יצר, כן. לא, על נטילת ידיים לא, זה רק בבוקר. אתה עם שק. וחברים, ולכן, ספרדים מאוד פשוט, על נטילת ידיים אפשר לשמוע ממישהו אחר, וכל השאר אתה יכול לברך לבד. אשכנזי, ישמע, הכי טוב לשמוע את כל הברכות מאדם אחר. מה? יכול לשמוע את כל הברכות באדם אחר, וככה הוא נפטר ויכול ויוצא ידי חובת כל הברכות. אם הוא שומע מאדם אחר, זה הכי טוב. גם לשמוע מאדם שמברך על טלית, לשמוע את ברכת להתעטף בציצית ולכוון על הציצית שלך, ככה אתה פותר לך את כל הבעיות. אם אין לך מישהו שיפתור אותך, אז זה מסובך, אז אתה אומר, אז לא מברכים על ציצית, לא מברכים אלוהי נשמה והמעביר חבלי שינה, ולא מברכים ברכות התורה, ומכוונים בברכת אהבת עולם לפתור את ברכות התורה. בסדר? יותר מדי מסובך או... מה זה נחשב שינה? מה זה נחשב שינה? לפחות חצי שעה על מיטה. בסדר? על מיטה? לפחות חצי שעה על מיטה. מה? כל יום שעה על מיטה. למה לא ישנו על מיטה? ישנתם על פלצי. מה זה פלצי? פלצי זה משהו כזה, פל. כן. פל. כן. שאלה שלנו בבוקר, או שנגיד... זה קריאת שמע בטרף. לא, לא. קריאת שמע זה רק על המיטה. רק ללילה על המיטה. אם לא ישן כל הלילה, זה בבוקר? לא. הספרדים בהרבה מקומות נוהגים להגיד באמצע התיקון עושים קריאת שמע על המיטה. כאילו גם אם לא ישנים, אומרים... זה רק אם עליו ישן בלילה. כן. אבל אם לא, אם ביום זה לא... כן. קודם, קשר לסיבור של השולחן, שאמרנו שאסור בגלל שלא מורידים בקודש, נכון? כן. אם זה הפוך, ביום טוב והשבת זה מותר? אין תשובה, אם עשו עירוב תבשילין, מותר אפילו לבשל ביום טוב בשביל שבת. היה פה בראש השנה האחרון, זה היה מצב כזה, היה חמישי, שישי, שבת, וביום שישי פה... היה ארוך ומגיע בקשה. היה גם בשביל שבת, אני מדבר מהבחינה, ובמחינה בישלו פה בראש השנה, בישלו פה בשביל דברים לשבת. זה אין שום בעיה. זה מותר, זה באמת דבר, שנה שעברה בשמחת תורה, נכנסו לאחרי המטבח בבוקר, בשמחת תורה נכנסו למטבח, הם ראו שהריחו את ה... היה שם איזה סיר מרק ענק, מלא בעופות, וכנראה לא חיימו אותו, בקיצור, מסריח משהו, בקיצור, במהלך שמחת תורה שכולם רקדו וזה,
שני האחראי מטבח הרימו שם סיר ענק מחדש שיהיה לסעודת צהרי החג. מרקדתם יותר. מה? מרקדתם הרבה באותו חג. לא, לא, היה... אכלנו באיזה שבע. כן, כן, אכלנו פה אוכל משובח ברמה. היינו פה שמחת תורה. בסדר, עוד משהו, עוד טוב, אולי עוד משהו אחד, הכנועגים, כדאי לנסות לעבוד על זה ביום שישי. נוהגים לקשט את הבית מדרש, את הבתי כנסת, עם עצים ככה. איכשהו, זה מנהג, זה לא חובה, אבל מנהג יפה ונחמד. מה? זה לא בשמחת תורה? לא, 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 זה בשבועות. אוכלים פה חלבים הערב? לא, אוכלים פה בשרים, יש שתי ארוחות, אבל בבוקר יש קידוש חלבים. איפה אוכלים? מתי אוכלים אצל הרבנים? בסעודת יום של החג. אבל יש קידוש חלבים משובח מאוד בבוקר. יש. בסדר חברים, אנחנו סגורים, יאללה בואו נחזור לסוגיה שלנו בהלכות שבת, אני מקווה שנסיים אותה היום. מאיפה נזרים? מה? מנגל. צריך לדבר פה עם היישוב, לדבר עם המזכירות של היישוב, לשאול אותם אם... איזה קצת עצים? בוא נגיד פרחים. את הרב אמיר, שאלו את הרב אמיר. הרב אמיר פה הגנן של היישוב, שאלו אותו מה מותר לקחת. שיהיה נחמד, שיהיה אווירה נחמדה. אני מורים מהדקל, שם אותם בכניסה למכינה, בכניסה לדלת פה, דקל ודקל, באמת, כאילו ענף, ענף אחד, ענף אחד, כמו בכניסה. נחשוב על עוד משהו. בוא נלך לדקל, בוא נלך לדקל, ניקח להם את זה. קיצור, תשאלו את הרב אמיר מאיפה אפשר לקחת, זה הכי טוב. תראה עוד אחד. טוב, חברים, יאללה, אנחנו שבוע שעבר דיברנו על החשיבות הגדולה, על החשיבות הגדולה, בשמירה על הנפש בשבת, ולכן אמרנו יש החיים של יהודי הם כל כך כל כך חשובים. דיברנו גם על החיים של גוי, זוכרים שהזכרנו את קדוש, אמרתי שהזכרנו אותו, לא לא לא, חיים של יהודי, חיים של יהודי, לא, אמרנו על אמבולנסים, לאמבולנס מותר לטפל בגוי בשבת, לבוא בסירות גורל בגוי. זהו, בדיוק אמרו לי שהרב עובדיה דיבר אחרי זה, סתם אותה לי, הרב עובדיה דיבר אחרי זה, אמר שזה בעייתי. בכל מקרה, חיים של יהודים הם כל כך כל כך חשובים, ולכן אנחנו מחללים שבת, למרות ששבת, כמו שדיברנו עכשיו, זה איסור דאורייתא, זה תפילה, מה? גם הוא יחיה רק עוד שעה. גם אם הוא יחיה שעה, כן, גם אם הוא יחיה מילימטר, אנחנו מחללים עליו שבת בגלל החשיבות העצומה בחיים של כל יהודי. זה דיברנו בשבוע שעבר. אבל דיברנו על זה שבמצב מלחמה אני בכלל לא מתחשב בשבת, לא מעניין אותי שבת, אני עכשיו הולך ויש לי פיקוח נפש, אני עכשיו לא אתחיל לעשות חישובים האם עכשיו מותר או אסור. אבל במצבי שגרה יש הרבה דברים שמאוד מאוד לא כדאי לאבד את הרגישות של השבת. כלומר, אסור לנו להפוך למצב כזה שהשבת הפכה אצלנו ליום חול, וכל שבת בצבא הופכת ליום חול. ולכן יש הרבה דברים שהם לא תמיד נצרכים לעשות אותם כל שבת. למשל, אני יודע, צריך בכדי לשמור על הבסיס, צריך ללכת לעמדה. עכשיו העמדה נמצאת במרחק של 10 דקות הליכה. ובדרך כלל ההסעה לעמדה היא נעשית עם ג'יפ. מה? עכשיו, מצב כזה, אני צריך לעשות להפעיל שיקול הדעת, זה לא פיקוח נפש, זה לא חלק מהפיקוח נפש שעשר דקות אני... עכשיו, תמיד בצבא את כל ההחלפות עושים עם רכבים. השאלה עכשיו, אני צריך להתאמץ כדי ללכת את העשר דקות האלה עם האפוד וכל המשקל עליי, או שאני יכול לעלות על ג'יפ. בסדר? ובדבר... מה? אבל זה חלק מהתהליך שמירה. מה, שאתה נוסע... אתה הולך לעמדה, זה חלק מהתהליך שמירה, אז זה אמור להתחשב... מה התהליך שמירה בזה? נו, אבל החילוץ, צריך, חייבים להיות בעמדה. כשתהיה בעמדה, אתה יכול להדליק אורות, אתה יכול לעשות דברים שקשורים לפיקוח נפש. אבל ללכת לעמדה, זה לא קשור לפיקוח נפש. זה לא חלק מהשמירת הבסיס. שאני אסע בג'יפ לעמדה הזאת בשבת. מה? אני יוצא כמה דקות יותר מוקדם, הולך ברגל, מגיע לבסיס, מגיע לעמדה. אם זה שעה הליכה. אם זה שעה הליכה, אז זה כבר נכנסים שיקולים אחרים, שיכול להיות שעד שתלך, ועד שתחזור, אחרי זה תתעייף, אחרי זה לא תשמור כמו שצריך. אבל... זה לא, אתה יכול לעבוד על עצמך, מה?
אתה יכול לעבוד את עצמך, אבל אם אתה עושה כל השבת 4-4, ושעה אתה הולך, שעה אתה חוזר, ועוד 4 שעות בעמדה, ואחרי ששעה שחזרת אתה כבר שעות... ולפחרי 6-2. מה? שעתיים אחרי זה אתה כבר צריך, כן, זה כבר 6-2. זה מה ככה. אז אתה כן תיסע, כמובן, שוב פה, מה שאני בא להגיד, האם צריך לצמצם מהאופן הנעשה בחול? אז בוא נראה, לשון השולחן ערוך, מכה של חלל אינה צריכה עומד, שאפילו אין שם בקיעים וחולה, אינו אומר כלום, עושים לו כל שרגילים לעשות לו בחול. אומר השולחן ערוך, אם יש לי עכשיו אחות בבית חולים, אחות בבית חולים יש לה כל 3 שעות או כל 4 שעות, היא עושה בדיקות לחץ דם, בדיקות חום, בדיקות איזה משהו שהוא בילט אין בכל בית חולים, חייבים לעשות את כל הבדיקות האלה. אומר השולחן ערוך, מותר לעשות את כל הבדיקות האלה, למה? כי זה מה שרגילים לעשות בחול. אני לא רוצה לשנות ממה שעושים בחול. אני יכול... אני לנסוע לשמירה. עכשיו, שנייה. רגע, התחלנו. רגע. אומר השולחן ערוך, כל שרגילים לעשות לו בחול. בסדר? עכשיו, הבית יוסף מביא מזה מחלוקת. אומר הבית יוסף, מדברי רש"י משמע, ולא שרי לחלל שבת בשביל חולה שיש בו סכנה, אלא דווקא בדבר שאם לא יעשו לו, הוא מסוכן למות בשבילו. אבל דבר שאף אם לא יעשו לו, אינו מסוכן למות בשבילו, אין עושים אותו על ידי ישראל. אומר הבית יוסף מרש"י יוצא, שמותר לחלל שבת רק בשביל דברים שהם הכרחיים, אבל דברים שלא ימנעו את ה... שאין להם שום צורך. אני יודע עכשיו, אני יודע שהוא יש לו שבר ביד. יש לו שבר ביד. עכשיו מה זה יעזור שאני אמדוד לו חום? אין שום צורך למדוד לו חום, יש לו שבר ביד, אני צריך לטפל בו בשבר ביד, יש לו עיבוד דם, מה זה עזור שאני אמדוד לו חום? למה למדוד לו חום בדבר הזה? לפי רש"י, אסור לעשות דבר שהוא לא הכרחי לשבת. חולק עליו הרב המגיד, הרב המגיד כתב, אם נשברה לי היד לשבת ואני צריך ללכת לבית חולים, אז אני לא אמות אם אני לא אלך לבית חולים. אם מישהו ישראלי כאילו לא... אם... זה קרה לי ואבא שלי סייע אותי. אם זה מצב שבו... לא, אבל לפעמים מצבים כאלה אנחנו מאוד צריכים לבדוק מה לפעמים יש אדם שהוא עם כאבים נוראים ו... אז מה? מה הקשר? הילד, אני הייתי ילד, אז הוא בוכה כמו לא יודע מה. כן, כמו חמור. המור לא בוכר. אבל הרב, יש חיים שבטח, כאילו, כואב, אבל... אז אם זה מגיע לסכנה, בדרך כלל מה שעושים במצבים כאלה, בדרך כלל זה מנסים לנסוע עם גוי. מנסים לנסוע עם גוי במצבים כאלה. בדרך כלל מוניות בירושלים זה גויים, אז מי שגר באזור ירושלים זה... הרב, הוא לא יושב את הבדואים בשבת. סול, זה סול, מה? זה גם מוניות. האלה, הארסים. הרולרבליץ. האלה של הרגליים. אני לא מכיר אסור כזה. יש אסור כזה? הוא אומר לי לשאול רע, תראה שאסור. כן. טוב, חברים. אבל הרב, איך אתה מגיע למיון עושים לך את כל הבדיקת... נכון. נכון, אז יש פה איזה מחלוקת. הרב המגיד אומר מה פתאום. לחולה שיש בו סכנה. משמע שלכל צורך מחללים, אף על פי שאין במניעת הדבר שעושים לו סכנה. הרב המגיד חולק על זה ואומר, הרב המגיד זה אחד הפרשנים על הרמב״ם, חולק ואומר כל דבר שעושים ביום חול, אני עושה גם בשבת. אם זה מצב של פיקוח נפש, אם זה לא מצב של פיקוח נפש, אנחנו עוד רגע, אם זה לא מצב של פיקוח נפש, אסור לחלל שבת. מה? זה יש לסבץ מיוחד, זה של מכון צומת. עוד רגע נגיע ל... חברים, שנייה, רק, בוא, אנחנו... כותבים, ואז... מעלינו קצר, אני רוצה לבנות את זה שלב שלב. קודם כל, ראינו פה מחלוקת האם מותר לעשות את כל הדברים, אבל בכל מקרה, ודאי, שכשיש סכנה, ודאי שכשיש סכנה ויש מצב של פיקוח נפש, ודאי שאני... סכנה, מצב של סכנה, תדעו לכם, דיברנו בשבוע שעבר שסכנה זה... יש לה הרחבה מאוד גדולה למצב של סכנה. למשל, היה מקרה, סיפרתי את זה פה לחלק מהחבר'ה, כשנהרג דרור ויינברג, השם ייקום דמו, נהרג בחברון, באותה שבת אשתו הייתה בבאר שבע, בשבת שבה בעלה נהרג. והבן שלו למד בישיבה לצעירים בירושלים, והוא היה באותה שבת בישיבה, היה לו שבת ישיבה. ובליל שבת כבר הגיעו השמועות שאבא שלו נהרג, והוא ידע על זה. ורב אוידד וולנסקי, שהוא היה הרב של דרור, לקח אותו,
עם גוי, גוי, גוי הסיע אותם, את שניהם, ביחד הסיע בשבת לבאר שבע, כדי להיות עם המשפחה בשבת. עכשיו תגידו, זה לא פיקוח נפש, אז דבר כזה ודאי שאי אפשר לעשות אותו על ידי יהודי. יהודי לא יכול לעשות לנסוע בשבת, כי זה באמת לא פיקוח נפש, אבל, מה? אבל, כשגוי עושה את זה, יש פה, יש פה, יש פה, כן, פיקוח נפש, זה לא, זה לא, זה מזכיר לי קצת את אתמול, שנגיד, שההלכה אין סיכוי שהיא תעשור את זה. לא כולם היו ב... לא כולם היו בזה, לא, אבל היתר פה, אני אגיד לכם מה היתר פה, היתר פה הוא מצד זה של הילד, יכולה להיות טראומה לכל החיים. שאישה הייתה יכולה להיות טראומה עם זה. כן, עם זה שלא הייתה לחבק את הבעל. בסדר, אז זה סוגיה הלכתית, שיכולה להיות לילד כזאת טראומה לכל החיים, אם הוא לא נמצא עם המשפחה שלו בשעת הבשורה הזאת, והיה לזה תקדים לפני כן, היה איזה פיגוע גם באזור דרום הר חברון, שמשפחת ויקשטיין, מי שזוכר את הפיגוע הזה, אתה זוכר את זה? אז הילד שלהם לא היה, ההורים והילד ואחד הילדים נהרגו ביום שישי, ואחד הילדים לא היה איתם, והילד אחרי זה היה צריך טיפולים פסיכולוגיים מאוד מאוד גדולים, כי הוא לא היה עם המשפחה שלו בזמן הבשורה הקשה הזאת. ולכן דבר כזה זה לא ישירות פיקוח נפש, ולכן דבר כזה יהיה אסור לעשות בשבת, אבל זה דבר שהוא נוגע לפיקוח נפש, ולכן איסור דרבנן יהיה מותר. בואו נעבור עכשיו ל... למה? כי הוא אמר, התמיכה שלו במשפחה בשבת הזאת היא הכרחית. בסדר? חברים, עכשיו, בואו, גם כשאנחנו עושים דברים בשבת, אנחנו נשתדל לעשות, בואו נראה את הסוגיה הבאה. אהב להגיד מישהו נפל, נגיד, מישהו מת, בלבנון. כן. אז זה דיברנו על זה בשבוע שעבר, שפינו חללים, היום פינו חללים ודאי שהוא דוחה שבת, כי זה מקרה פיקוח נפש, א', חשש שיחטפו את הגופה, וזה דבר, וגם מורלי. מורלית חייל שראש לא מפנים את הגופה של החבר שלו, זה יכול להיות פגיעה מאוד מורלית. זהו, ברור, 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 הרחבת פיקוח נפש זה סוגיה ארוכה מאוד וגדולה, אבל חברים, אנחנו תמיד צריכים לדעת שאם אפשר, אם אפשר, אנחנו לא רצים לחלל שבת, אם אפשר לעשות את זה בצורה יותר קלה, אנחנו נעשה את זה בצורה יותר קלה, וזה מה שהמשנה פה אומרת, תנו רבנן, מי שאחזו בולמוס, מאכילים אותו הקל הקל טבל ונבלה, מאכילים אותו נבלה טבל ושביעית, שביעית, כלומר, אם יש לך עכשיו... נותנים לו קודם הדבר הכי פחות לא קשר. בדיוק, יש לך טבל ונבלה, טבל זה איסור, זה איסור, זה שני המיסורים מהתורה, טבל זה דבר שלא מאוסר. אז הם מקבלים שתי מוסר? כן, אבל טבל זה מילה מיטה בידי שמיים, ונבלה זה מלכות, אז זה איסור יותר חמור, ולכן אני אתן לו דבר יותר קל, כלומר... תמיד אני אנסה לעשות את הדבר הקל, ולמשל, אם אני צריך לכתוב בשבת, אם אני צריך לכתוב בשבת בחמל, אם אני יכול לכתוב ביד שמאל, וזה לא יפגע במהירות של הכתיבה, וזה לא יפגע, מה? אם להדליק קור נדליק, אתה חייב להדליק ביד ימין, אם אתה חייב להדליק, בדיוק, בדיוק, אז להדליק עם המרפק, אבל אם אני יכול לעשות איסור דה רבנן ולא איסור דה אורייתא, עדיף שאני אעשה איסור דה רבנן, אם אני יכול... אם אתה ימני, עדיף שתכתוב בשמאל. אם זה לא מעכב, כי ביד ימין, ביד ימין, לא, אם אתה עכשיו חייב לכתוב את כל, אבל אם זה פעם בשעה יש לך אירוע שאתה צריך לכתוב אותו, מה בא לכתוב ביד שמאל את האירוע הזה? היום בצבא, היום בצבא יש... בצבא לא משחקים. מי אמר? לא זוכר, מישהו אמר פה שיחה אמר שזה... נכון, כן, אז יש גולני. שעד הסוף עושים וזה, והוא לא מאמין בזה שמתחילים עכשיו למשל... היום בצבא זה לא כל כך בעיה, הנושא של הכתיבה הוא לא בעייתי, כי יש היום עת שבת. עת שבת זה עת שכותבים איתו ואחרי 48 שעות הוא נמחק. 48 לא עושה בארבע? מה? אחרי 48 שעות הוא נמחק. אסור שזה ימחק. שואב זה ימחק. מה? אבל אסור שזה ימחק, זה לצבא. לא, לא, אתה מצלם את זה מוצאי שבת. חברים, תראו, אני... מה? זה כתיבה, אבל זה בהלכות קוצב, זה לא כתיבה, היא רק דבר שמתקיים. חברים, לשאלה של בר, ודאי שדבר שמעכב אפילו במילימטר, אפילו במילימטר יעכב את הפעילות המבצעית או את מה שצריך לעשות בשביל הרפואה של, של, של החולה, ודאי שאני לא עושה בזה שום חשבון. אבל בצבא יש המון מצבים שבהם
אתה לא חייב, אתה יכול, כשאתה יושב בחמל, אתה מדבר בקשר, אתה מדבר בקשר עשרות עשרות פעמים. עשרות פעמים, אתה כל חמש דקות עולים לך בקשר, זה, עכשיו, או כשאתה, אתה יכול לדבר בקשר, ובלי ללחוץ עם כל היד על הכפתורים. אם אתה לא ללחוץ עם כל היד על הכפתורים, עשית את זה בשינוי, זה, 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 ישר עברת על איסור דרבנן, וזה לא איסור דאורייתא, עכשיו אתה עושה את אותו דבר בדיוק. למה? מה? כן, שוב פעם, כשזה מצב של פיקוח נפש, אתה עכשיו נמצא בתוך כדי תפיסת מבוקש, אל תעשה שום חשבון אם לדבר עם הקשר ככה או ככה, זה יפריע לך למבצעיות. אבל כשאתה יושב בחמל, עכשיו ביום שישי האחרון התקשר אליי תלמיד, ביום שישי האחרון התקשר אליי תלמיד שהוא עומד בשין גימל, הוא כל השבת הולך לעמוד בשין גימל, עושה שלוש שלוש בשין גימל כל השבת, וכל רכב שנכנס או יוצא אתה צריך לעלות בקשר מול החמל ולשאול אם יש אישור כניסה לרכב או לא. עכשיו זה כל שלוש דקות אתה עולה, זה דבר שהוא נצרך, כי צריך לבדוק האם הרכב הזה הוא רכב חשוד או לא חשוד, ובודקים במחשב את הרכב. אבל בשביל לעשות את זה אתה לא חייב ללחוץ על אתה יכול ללחוץ על הכפתור עם שתי אצבעות, וככה עשית בשינוי, אז לא עברת על איסור דאורייתא, זה רק איסור דרבנן. פעם אחת או משהו כזה. מה? אמרו לנו גם, כאילו, במקום לעשות הרבה לחיצות, זה, להגיד את הכל במשפט אחד. נכון, נכון. אתם יודעים, במקום שמפעילים את השיקול דעת, כמובן, אם זה יפגע במבצעיות, כמו שבא אומר, כמו שאור אומר, אם זה יפגע במבצעיות, ודאי שאני לא אעשה את זה. אבל אם אני מגיע לאותה תוצאה, אני מגיע לאותה תוצאה עם כתיבה ביד ימין וביד שמאל, למה לא? מותר לדוגמה להגיד דברים לא קשורים כל כך? זאת אומרת, סתם דוגמה, שלום, שבת שלום, כל מיני להתראות, סוף הקשר. אם כבר אתה מדבר, אם כבר אתה מדבר, אז... אני פעם ישבתי בחמל, התקשרה מישהי לחמל, שלום, מדברת זה וזה, מי, אתה יודע, מי מגיע מחר מירושלים לבסיס, אני צריכה טרם. אמרתי לה, אמרתי, לא, אני חייב לענות לכל טלפון, כי יכול להיות שזה משהו מבצעי. אמרתי לה, אני לא בודק דברים כאלה בשבת, שבת שלום. אם אתה צריך לעשות סיורים בעיר מסוימת. לעשות מה? סיורים? כן. אז לא מוסיף. או, למשל, למשל. עיר דוד בשבת, לכותל. כל התקופה הזאת שלו, בשבת הייתה. שמה? חמה. אני רואה למגן חמור, למשל, סיורים שבכל מקרה מסתובבים בגזרה, אז מותר להם להיכנס בשבת, אם בכל מקרה חייבים להיכנס לנווה למשל. גם אם זה מרחן את הדרך? מה? אם זה חלק מהפעילות המבצעית שהם צריכים להסתובב, אני יודע, הם רוצים לבוא לבית כנסת. ונווה, בני נצרים וזה, והם צריכים לעשות בכל מקרה עצירה. כדי לנוח, כדי להתעבר, אז אפשר שהם יעשו את העצירה הזאת. את המוכל וכאלה? מה? אפשר להעביר את המוכל. זה כבר ניגע בפעם אחרי יוצא, וכל הסוגיה של... זה מה שהיה בכותל, זאת אומרת, אוכל שהגיע בשבת, מה? המכשירי שיקוף בכותל. מכשירי שיקוף בכותל זה מכשיר מכני. זה עובד מכני בשבת. אבל לכן עושים את זה, מה זה מכון צומת? מכון צומת עושה הרבה דברים, פה זה פיקוח נפש, נכון? חייבים שיעברו בשבת את הבדיקה הביטחונית הזאת. אבל אפשר לעשות את זה בצורה שהיא לא איסור דאורייתא, אלא היא רק איסור דרבנן, גרמה. אתם יודעים, חברים, אנחנו לא רוצים שחס ושלום, בגלל שהיינו בצבא, שאנחנו חייבים לעשות דברים, ישחק ממנו הערך של שבת, ולכן הערך של שבת תמיד צריך להישאר לנו בראש. וזה מה שגם כתוב פה, בואו נראה, עשייה בשינוי. אני רק קורא את המילה המודגשת. שאלה שהיא לא כזאת יחיד, אבל כל הדברים האלה באים אחרי ההכשרה, נכון? כאילו אחרי שאתה בטירונות, ואחרי הוא נתקנן, או זה אחרי השכונה חודשים? לא, לא, אתה שואל את תלמידים עכשיו, בשין ג' שהיו בשבת בשין ג', תלמידים שגייסו לפני חודשיים. עושים שמירות. תוכנים אותם, מה? עבוד לפלוגה, אני יכול להגיד לשמוע את זה במקומי? אז זה מה שאמרנו שבת שעברה. אמרנו שבת שעברה, אם זה מותר, אין שום עניין להתחלף. אמרנו שמותר לחלל שבת, אז כל שגדולי ישראל יעשו את זה. אם גוי אמרת שמותר. לא, אבל אין שום צורך להחליף. אם זה מותר, אם מותר לך לעשות את הדבר הזה בשבת, אז אין שום עניין שתחליף. אתה יכול להחליף שמותר ויש לך חבר רוסי גוי? אז דבר שמותר. רוסי או גוי? אתה רוצה להחליף אותו, להחליף תחליף איתו, אבל אין שום צורך. מותר לך לעשות את זה בשבת. אבל זה לא עדיף שאתה עושה את החינוך שבת הזה משהו שמישהו... לא משמר, אם זה דבר שהוא נצרך לפיקוח נפש, ודאי שאתה תעשה אותו. חברים, אני רוצה, שנייה, אני רוצה רק לנושא של עשייה ושינוי. בסדר, עשייה ושינוי, ועם זה נעצור. עשייה ושינוי בשבת. אם...
אם העשייה, אם העשייה בדרך, בשינוי, אפשר לעשות, אפשר לעשות את הדבר בשינוי, למשל מה שאמר פה תואר. אני חייב להדליק אור בשבת. אני חייב להדליק אור כדי למצוא את ה, אני יודע, את המחסנית שלי, כי אני חייב עכשיו לעלות כמה שיותר מהר לשמירה. בסדר? לא יודע, זה דבר שהוא בעייתי, כי זה לא חלק מהפיקוח נפש. אני יודע, אתה חייב לצאת למבצע עכשיו. באמת, באמת, זה דבר שאסור לעשות אותו. אסור לי להדליק אור בשבת כדי למצוא את המחסנית, כי זה לא חלק מהפיקוח נפש. אני שם נראה אחרי, עד שאני אצליח למצוא את זה. אלא אם כן, זה עכשיו משהו מאוד לחוץ. אם יש לי 20 שניות, אני חייב, יש מחבל פה בחוץ, אני לא עושה שום חשבון. בוודאי. אבל למשל עכשיו אני יודע צריך, אני נמצא בעמדה וכדי שתהיה מוארת אני חייב להדליק את האור. אז אני יכול להדליק אותו בשינוי עם המרפק, למה לעשות את זה? או לכבות ולהדליק את הרכב, אני היה לי כמה פעמים שנהגתי בשבת, אתה נוהג בשבת, לכבות ולהדליק את הרכב, כל הדלקה של רכב זה איסור, זה הרעה. אז אפשר לעשות את זה בשינוי, אתה עושה את זה עם היד החלשה שלך, או... מה זה? אם יש רדיו נגיד, עדיף לחבות בזה? אם יש רדיו, לא, אם הרדיו דולק אז אין מה לחבות אותו. באמת, באמת, דבר שאפשר לעשות אותו... מה? דבר שאפשר לעשות... בלילה, תרדם. תפצח גרעינים! ברור שזה לא בשבת, לצורך פיקוח נפש והרדיו דולק. אז אל תחבר אותו, אבל נגיד מותר להנמיך אותו או משהו כזה? מותר ליהנות ממנו? מותר להנמיך אותו בשינוי, כן, בשינוי מותר להנמיך אותו, וגם חברים, גם דבר שאפשר לעשות, דבר שתמיד היינו עושים בטנקים בשבת, בטנקים ברגע שאתה, ברגע שאתה יכול להדליק, יש כפתור אחד שמדליק את כל החשמל בטנק בשבת, אבל כאילו יש אפשרות לפני כן להעלות את כל המתגים האחרים, ואז איך שאתה מעלה את המתג של החשמל, אז כל החשמל נדלק, במקום שאחרי זה תצטרך להדליק את האור, להדליק את המעברר, להדליק את הזה. אז אתה מדליק את זה לפני כן, כשהטנק עדיין מחובה, ואז ברגע שאתה מדליק את החשמל, כל המעברר נדלק, האור נדלק, הכל נדלק, ואז אתה בפעולה אחת עשית את כל הפעולות במקום לעשות. בסדר? אז אנחנו צריכים, חברים, אנחנו צריכים, המסקנה פה של השיעור היא שאנחנו... אם המצב הוא פיקוח נפש, אנחנו לא עושים שום חשבון. אבל אם המצב מאפשר לי לעשות גם פחות איסורים בשבת מצד אחד, וגם להרוויח את אותה תוצאה, לא תוצאה פחות טובה, אז אני אשתדל לעשות בשינוי, לעשות זה כדי...